אנחנו נמצאים בשבוע מחול הבינלאומי בירושלים, שמפיק מרכז מחול שלם בשיתוף משרד החוץ. שבוע מחול בעצם מורכב משלוש פלטפורמות, תחרות קוריאוגרפיה בינלאומית, שואוקייס, בעצם חשיפה בינלאומית של יוצרים ישראלים בפני עשרות מנהלים מרחבי העולם שבאים לעשות שיתופי פעולה, לקנות את ההופעות, להזמין אותם. אנחנו מסיימים עם פסטיבל מחול שלם, שהוא הלב שלנו, לעזור ליוצרים להפיק את היצירות, לתת להם חלל חזרות, לתמוך בהם אמנותית. מרכז מחול שלם הוא אחד מששת מרכזי המחול בישראל, והיחיד בירושלים. אנחנו בעצם רואים את עצמנו כפלטפורמה ליוצרים בעיקר, מקומיים, אבל יש לנו כמובן גם אורחים מתל אביב שמופיעים אצלנו באופן ככה שוטף. בימים אלו עברנו למתחם רב חן, בתלפיות, מה שהיה קולנוע רב חן לשעבר, למתחם שיש בו שבע אולמות. ואנחנו נחלוק אותו עם ארגונים ירושלמים נוספים, ואנחנו ממש מתרגשים שהוא יהיה מתחם של תרבות ואמנות חדש בירושלים.